רגע, מה הסיפור? למה את לא מדברת? מה? שמעתי קצת. הרבה. שותקת. כאילו ככה היא מדברת. עקשנית אמא שלך. מה הבעיה שלך איתה? אישה זקנה, רד ממנה כבר, נודניק. מה הבעיה שאת שמונה? זה אף פעם מפריע. רק חרמן אותי יותר. תרגיע. כולן שתקות אוויר. נהיה מגפה. לפחות עם מושיק אתה מדבר. טוב שמישהו שומר אותי בתמונה. אז מה עכשיו, את כועסת? לא כועסת, סתם עצוב לי שגם איתי אתה ממשיך להיות ככה, לבד. אתה מתפלא שאמא שלך שותקת ממך היא למדה. סליחה, פשוט גבע מאי לבקש שלא תריבו לידינו. לא אמרתי. אמרת בלב. לא זזה מפה עד שאת פותחת את הפה. מצחיק מאוד. כל החיים ארבע בבוקר על הרגליים, סירים על הגז. למי בכלל היה זמן לדבר? כבד את אביך ואת אמך, נכון או לא? איך אמרת לי אז? אני לא אבא שלך. גדול עליי. איך לא סיפרת? הוא כבר לא הילד השברירי שגירש לו מהבית שלנו בלי לשאול אותי. את רוצה להצביע לו או לאמץ אותו? תפל בעניינים שלך, אביב. אביב יצחקי מדבר. אירוע השיא של הבחירות. בינינו, אביב. יום לאחר שתיבחר, מה הדבר הראשון שתעשה? תלך לאבא לשגיד לך מה לעשות. אתה כזה תמים, אביב. למה? האמנתי שהפעם אתה רוצה לעזור לי באמת. שנים אני החברה הכי טובה שלך, 7 שנים אשתך, למה זה עדיין מחוץ לתחום? אז למה עזבת אותי? אתה יודע, כשלא מדברים על דברים, הדמיון מתחיל לעבוד. 1-0 לי.